זה הליפ גלוס של דוטרה, שכרגע הוא הצעה לזמן מוגבל עד גמר המלאי. ופעם שעברה, הוא נגמר כל כך מהר, שאני ממהרת בעצמי להראות לכם שתנסו לקחת אותו. זה שלי ואני שומרת אליו כבר די הרבה זמן. הוא נותן לחות, ממש מעניק לחות במיוחד. הוא מושרה בשמנים אתרים, ג'ינג'ר, מנטה יפנית, תפוז בר וציפורן. תראו איזה צבע מגניב יש לו צבע טבעי כזה, כמעט ולא רואים, ומצד שני הוא נותן לשפתיים מראה חלק, אחיד, וגם ברק כזה, משהו זוהר וממש ממש מגניב. וכמובן אנחנו כבר מכירים את דוטרה ויודעים שהם משתדלים, והם תמיד משתמשים בדברים הכי טובים לבריאות שלנו. והריח, וואי, אין לי מה להגיד. אתם פשוט תעשו את ההזמנה שלכם, וזה מוצר שאי אפשר לשמור אותו. צריך פשוט לבצע ההזמנה. זה מגיע מאירופה, ולמי שרוצה לא כדאי לחכות. אני מכירה את המבצעים הטובים האלה. פעם שעברה זה נגמר ממש תוך כאילו יומיים שלושה. אז שיהיה לכם יום מקסים.